אף אחד לא טוב. אני חושב שיש פה אחד ויחיד שהוא טוב, הוא ינצח את הטורניר הזה קל, אחי, קל. מתחיל ב-T, נגמר אחד אבטיח, שתי אבטיחים. לא, סליחה, לא. מתחיל ב-T, נגמר ב-Y. עליתי פיגאטר. אני הפסקתי לאחרונה לשחק משמעותית הרבה פחות, אבל עכשיו כשיש את הטורניר הזה אחי על הראש, וואי אחי, גריינד פסיכי. אני לא יודע אם אני משתתף בטורניר, או שאני מקריין את הטורניר, או שאני סתם צופה בו מהצד כמו איזה קק על כיסא חשמלי. אבל אני משחק ערבי שאף אחד לא משחק, ואני אהיה בטורניר ביגי בחיב יקול תיאז אסור. מה סמבלו, מה אתה רוצה להגיד, אחי? שלום אחי, אני שואל איך אתה לא חייב לשנוא אותי בגלל תקן, אחי. אני רוצה שלא תנשום, זה מה שאני רוצה. יותר מדי. אני הולכת לזיין את כולכם, אבל ביגי, תעצה במשקל, כדי שלא תכניס לנו את השרתים וטוב. איזה רייבלרי? אין שום רייבלרי, אחי, אני הרבה יותר טוב ממנו. פורסטס רייבלרי, אחי, נודר. זה כמו מסי נגד רונלדו, אחי, כולם יודעים שמסי יותר טוב, אחי, אבל... רונלדו זה אין מה לעשות. אמא שלך זונה! איך הוא מתעסק? שהולידה אותך, יא בן שרמוטה! זונה, 5-1 על הראש שלך, יא לוזר. הוא מדבר כאילו אליי, אם הוא מדבר על איזה פאן נצפק, אני לא שומע אותו. הזה, פאקר, כולם קנו ספורט, אני היחידים שלט. אם מגיע למצב שאני מנצח ספורט, אני מנצח את כולם פאקינג גיים פאקר, סבבה? אני עם שלט של אקסבוקס, מחזור לי למטה, אני מזיין את כולם. מה זה תקן? תקן זה החיים. תקן נמצא בדם שלנו. מי אתם הייתם? כלי התקן. זה כוח, זה עוצמה, זה רגש, זה חלום שהופך למציאות. כמו הצ'יקן בורגר הזה. נתראה בטורניר. שחדוולה אמרה לי שהולך להיות טורניר מטורף של תקן, אמרתי אני חייב לקנות כרטיסים, קניתי, ובאתי להגיד לכם, אני יודע מי הולך לנצח. חדוולה לא לדרוס את השכנה! אל תשכרי!